מהו חשיבות פרק שירה שאותו מצינו הרבה מעם ישראל שאומרים מדי פעם ומתעלים בזה עילוי גדול? האם יש בזה באמת דבר מן המקורות? אמנם מצאנו כך שאמר רבי, כל העוסק בפרק שירה בעולם הזה זוכה ללמוד ולמד לשמור ולעשות ולקיים, ותלמודו מתקיים בידו, וניצול מיצר הרע ומפגע רע ומחיבוט הקבר ומדינה של גיהנום, מחבלו של משיח ומאריך ימים, וזוכה לימות המשיח ולחיי העולם הבא. אמר רבי אליעזר, כל האומר שירה זו בעולם הזה זוכה ואומרו לעולם הבא, שנאמר אז ישיר משה. לא נאמר שר, שזה לעבר, אלא אז ישיר לעתיד לבוא. גם רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, אומר, כל העוסק בפרק שירה זה בכל יום, מעיד עליו שהוא בן עולם הבא. וניצול מפגע רע, ומיצר רע, ומדין קשה, ומשטן, מכל מיני משחית ומזיקין. גמור בכל לבבך ובכל נפשך לדעת דרכי. כך אומר הקדוש ברוך הוא, לשמור דלתות החלי, תורתי, לשמור מצוותיי וחוקותיי, נצור תורתי בלבביך ונגן עיניך תהיה יראתי. שמור פיך ולשנך מכל רע ומכל חטא ואשמה, ואני אהיה עמך בכל מקום שתלך, ואלמדך שכל ובינה בכל דבר. והוי יודע שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו כי אם לכבודו, שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי וברתי ויצרתי ופסיתי. פירוש הדברים שאומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שנברא בעולם נברא על מנת לכבד אותי, ולכן כל הבריאה כולה, שמיים וארץ, הרים וגבעות, ימים ונהרות, חיות, ציפורי שיר, בהמות, כולם כולם נבראו לכבד אותי. וזוהי המעלה של פרק שירה, שאדם אומר פרק שירה, הוא מתבונן ורואה שכל הבריאה כולה עסוקה בשבח הקדוש ברוך הוא, לרנן ולנגן, לשיר ולשבח. אמרו חז"ל על דוד מלך ישראל, בשעה שסיים ספר תהילים זכה דעתו עליו, ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, יש בריאה שבראת בעולמך שאומרת שירות ותשבחות יותר ממני? כך אמר הקדוש ברוך הוא. באותה שעה נזדמנה לו צפרדע אחת ואמרה לו, דוד, אל תזוח דעתך עליך שאני אומרת שירות ותשבחות יותר ממך, ולא עוד, אלא כל שירה שאני אומרת ממשלת עליה 3,000 משלים. כך אומרת הצפרדע. באמת, יש להבין, וכי הצפרדע יש לה פה לדבר? איך היא באה במתווכחת עם דוד המלך? איפה מצאנו דבר כזה? עוד רגע נסביר. ועל זה נאמר, וידבר 3,000 משל, ויהיה שירו 5,000. ולא עוד, אומרת הצפרדע, שאני עוסקת במצווה גדולה, וזו המצווה שאני עוסקת בה. יש בשפת הים מין אחד שאין פרנסתו, כי אם מן המים, ובשעה שהוא רעב, נוטלני ואוכלני, וזוהי המצווה, לקיים מה שנאמר, אם רעב שונאך אכילהו לחם, ואם צמא אשקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו, ואדוני ישלם לך, אל תקרא ישלם לך, אלא ישלימנו לך. פירוש, הקדוש ברוך הוא גורם לו להיות בשלום עמך. אמנם, מהו זה, מהו המעלה של פרק שירה? אומר האריזל, דברים הפלא ופלא, יש לומר שירה בכל יום, אומר האריזל, שכל הנבראים בעולם יש להם שר בשמיים. שאלנו לפני כן, וכי צפרדע מדברת, וכי שמיים מדברים, וכי שרץ מדבר, כלב מדבר, אלא יש לכל בריאה בעולם שר בשמיים, מלאך הנקרא שר, שהוא ממונה על אותה הבריאה. והוא סוד מה שאמרו חז"ל, אין לך עשב שאין לו מזל מלמעלה, שמכה עליו ואומר לו גדול. פירוש הדברים, כל עשב יש לו מלאך, יש לו שר, והוא מכה ואומר לו הנה גדול. ועל ידי אותו השר נמשך על הנברא שפע וחיות. ואותו השר אינו יכול להשפיע על התחתונים עד שיאמרו שירה. ועל ידי אותה שירה
מקבל מזונותיו וחיותו להשפיע בתחתונים. אלו הם דברי האריזל. הרב אברהם אזולאי, גדול המקובלים, כותב בחסד לאברהם שהשיר הזה עולה הכל יחד בכלל מקבץ אותם המלאך שר העולם, מפני שהוא מופקד על כל השירה להכניס פנימה ולשאוב אור וקיום לכל הנמצאים התחתונים, לתת להם קצבת מזונותם ושפעם. אלו דברי הרב אברהם אזולאי, כותב רב חיים וולוז'ין, אבי הישיבות בנפש החיים. זהו גם כן אמירת פרק שירה בכל יום, שעל ידי אמירת האדם אותו, שהוא כלול כל הכוחות כולם, הוא נותן כוח למלאכים ושרים של כל אלו הבריאות, שיאמרו אלו השירות. ועל ידי זה הם מושכים חיותם ושפעם להשפיע כל התחתונים. פירוש, השירה שאנחנו אומרים, ובזה אנחנו מונים את כל הבריאה כולה, זה לא רק את אותם הדברים שאנחנו מונים, אלא כל בריאה בעולם יש לה כוח מסוים שאנחנו מעוררים כשאנחנו אומרים שירה, ואותו הכוח כשהוא מתעורר הוא מוריד שפע לעולם הזה בצורה שלא היה יורד לולי שאמרנו את אותה שירה. וכך אומר הרב יעקב עמדין ביבץ בספר זמרת הארץ: ראוי לדע כי כל הנבראים, אף על פי שיש להם מלאך ממונה עליהם בשמיים, אין להם פה לומר שירה, אלא על ידי האדם שכולם נאחזים בקומתו, כמו שכתוב בחסד לאברהם. פירוש, אותם הנבראים אמנם רוצים להגיד שירה, אולם אין להם את הכוח, אין להם את האפשרות. רק שהאדם עצמו אומר שירה, אז הם נאחזים בקומתו, והשירה כאילו יוצאת מפיהם ובוקעת לקדוש ברוך הוא. כותב בספר בית אלוקים רב יוסף מיטרני המביט צצל, שאמירת פרק שירה יש בו יותר סט ומעלה מספר תהילים. דברים הפלא ופלא, אדם שאומר תהילים ואדם שאומר פרק שירה, פרק שירה נעלה על ספר תהילים, אומר המביט. פרק שירה הוא מיוחד ומסוגל לדברים כוללים כל מיני הצלה, הוא משיג תכלית בריאתו והוא בן עולם הבא. ונראה לומר שאומרים פרק שירה בכל יום בבוקר, שאז נהנים מיצירת העולם. כמו שאדם מתעורר בבוקר הוא אומר ברכות השחר, כיוון שהוא נהנה מכל היצירה שהקדוש ברוך הוא ברא בצורה פרטית, כאן הוא אומר שירה על כל מה שאומר שעשה וברא הקדוש ברוך הוא בצורה כללית. הקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ, הקדוש ברוך הוא ברא ימים, הקדוש ברוך הוא ברא חיות, הקדוש ברוך הוא ברא שרצים. כל הדברים האלה באים להעלות ולרומם את בריאתו של הקדוש ברוך הוא. אם כן, כמה חשוב לומר פרק שירה, ואם אדם לא יכול לומר כל יום, יאמר כשהוא יכול פרק שירה לרנן, לשבח, להדות ולקלס לבורא כל העולמים.